כניסה לאפליקציית איסופית. מספר חברה, המספר שנותנים בתחילת ההדרכה. שם משתמש, מספר העובד באיסופית. סיסמה, לפי מה שנותנים בסיסמאות במערכת נוכחות איסופית. והתחברות. מסך ראשי, שם משפחה, תאריך ושעה, עיגול לכניסה ויציאה. כניסה, אופציה לבחור פרויקטים, שמור שינויים, הכניסה נרשמה בהצלחה. שימו לב שבפעם הראשונה הוא מבקש אישור ל-GPS. צריך לאשר לו את השימוש ב-GPS. הצליח להירשם, נכנס, מתחיל להריץ את הטיימר. מסיימים לעבוד, עושים יציאה. התחברות, היציאה נרשמה בהצלחה ונגמר הזמן הרץ. למטה, דיווח. נותן את האופציה לדווח הערות. לא הייתי בעבודה. שמור שינויים. ההודעה הותקנה בהצלחה. אם אני אכנס שוב פעם לדיווח, יופיע לי הערה. לא רוצה את הערה, היא לא מה שרציתי לרשום, לוחץ על הפח זבל בצד שמאל, אישור, וימחק לי הערה. דיווח היעדרות, חופש, כמובן שאתם בוחרים את הסמלים שמתאימים לכם. שמירה, הסמל נשמר בהצלחה, ונמצא אופציה לחתימה יומית, חתימה דיגיטלית, ואופציה לעלות מגלריה או שימוש במצלמה, תמונה. שימוש במצלמה, אישור, העלאת קובץ, בוצע בהצלחה. מסכים נוספים. למטה השעות שלי. מופיע כל התאריכים לחודש המדובר. כמובן שלמעלה רשום השם, שם משפחה, מספר עובד. הלחצן של ה-PDF בצד שמאל, זה אופציה להוריד למכשיר דוח פיצול. אם אני אלחץ על ה-PDF, ייקח לו כמה שניות. בינתיים עד שהוא יעלה. אבחר את ה-PDF שיש לי במכשיר. ונשמר לי הדוח פיצול בתוך המכשיר. שעות, כניסה יציאה, כניסה ליציאה. במידה ויש הרשאה, הוא ייתן לי לבחור שעה שאני רוצה. שמור. כניסה נשמרה בהצלחה. אם אני ארצה לבטל את השעה, לחץ על X, איפוס, וימחק השעה. במידה ויש לי בצד שמאל כל מיני אייקונים, כמו אייקון עם חץ למטה, נותן כניסות ויציאות מרובות לאותו היום. אותו עיקרון, אם אני אלחץ על ה-X, יבטל את הכניסות ויציאות. מסמכים או הערות, יהיה טופס של מסמך בצד. אלחץ על המסמך ויופיע המסמך. גם פה, אם אני ארצה, אני אוכל ללחוץ על הפח אשפה ולמחוק את המסמך שאני לא רוצה. כוכב אומר שיש סמל באותו יום. 101 חופש. עם העלאה של תמונה, מסמך. דברים נוספים. למטה יש אופציה של בצע חתימה דיגיטלית לסוף החודש, ואופציה לבטל אותה במידה ורוצים לבטל אותה. סמלים שניתן לשים למטה, יופיעו למטה בחופש, מילואים, נסיעות לפי בחירה שלנו עד 3 סמלים וסך הכל שעות. ברגע שאני אחתום חתימה דיגיטלית, יופיע למטה אישור החתימה. 3 פסים בצד ימין, תפריט, ראשי, המסך הראשי, השעות שלי, כל החודש לפי השעות. למנהלים מתווסף עוד 2 חלקים, העובדים שלי ושעות עובדים.
העובדים שלי. המנהל רואה את כל העובדים שלו לפי רשימה. ניתן להתחיל להקליד חיפוש ויחפש לפי האות. בוחר עובד לדוגמה, ואני אראה את השעות שלו. כמובן שאם מותר לי לפי הרשאה לגעת, אני אוכל לבטל לו את השעה, יוכל להוסיף לו שעה חדשה, יוכל ללכת לגלגל ולראות ממש את העדכון שנעשה על ידי מי בתאריך ובשעה המדובר. דבר נוסף, שעות עובדים. שעות עובדים זה כל העובדים ליום ספציפי. לדוגמה, המנהל רוצה לדעת מי כרגע בעבודה. הוא יראה את כל רשימת העובדים שלו לפי הרשאה. היתרות שלי. היתרות שלי זה סמלים שאתם בוחרים ליתרות, חופש, מחלה, מילואים, כל מה שתבקשו יופיע פה. מסך ראשי, התנתקות. עכשיו יופיע לכם למעלה בצד שמאל שתי לחצנים. לחצן כדור הארץ שנותן שפה, עברית, אנגלית, עדכן, ביטול, ולחצן רענון במקרה ורוצים לשנות את החברה, לאפס את כל הנתונים.